שלום, תודה שחזרתם אליי. זהו, עכשיו נשאר לנו שני שיעורים אחרונים לפתור קצת תרגילים. אז בואו ישר נתחיל. אז הנה התרגיל הראשון. V מרחב מעל שדה R, נתון שהקבוצה U ו-W בלתי תלויה לינארית ב-V. מה אנחנו רוצים לעשות? לבדוק מי מהקבוצות הבאות גם היא בלתי תלויה לינארית. הנה הקבוצה הראשונה, הקבוצה השנייה והקבוצה השלישית יהיה בפרמטר A. אז אנחנו שואלים לאילו ערכים של A, פרמטר ממשי, הקבוצה תהיה בלתי תלויה לינארית. שימו לב, אני לא יודעת מי זה המרחב V, ואני גם לא יודעת מי הם הוקטורים U, V ו-W. כל מה שאני יודעת זה שהם בלתי תלויים לינארית, ובאמצעותם אני מייצרת וקטורים חדשים, מקבלת קבוצה חדשה, ואותה אני צריכה לבדוק. אז בואו נראה איך עושים את זה. נתחיל בכל קבוצה, נבדוק לפי ההגדרה. למה? כי אין לי כלים אחרים. אין לי פה מספרים בשביל שאני אוכל לשים דברים במטריצות ולדרג. אין לי מושג הרי מי זה U, V ו-W, ולכן אנחנו עובדים לפי הגדרה. אז מה אני צריכה לעשות? בקבוצה S1 יש לי 3 וקטורים. U מינוס V ועוד W, 2 U מינוס W, U ועוד 3 V מינוס 2 W. לכן אני זקוקה ל3 סקלרים, אלפא, בטא, גמא ב-R, כי אנחנו הכל מעל R, כך שהסקלר הראשון כפול הוקטור הראשון, ועוד בטא כפול הוקטור השני, ועוד גמא כפול הוקטור השלישי, שווה ל-0. ומה אנחנו רוצים לדעת? רוצים לדעת האם הקבוצה בלתי תלויה לינארית. זה אומר, אני רוצה לדעת האם בהכרח הסקלרים הם 0 או לא. אז הנה שוב השוויון שהיה לנו, סקלר כפול הוקטור הראשון וכן הלאה, ובואו נסדר את זה מחדש, ונקבל את השוויון הבא. מה זה אומר לסדר מחדש? שימו לב, כאן מחוץ לסוגריים יש לי סקלר שכופל את הוקטור U מינוס V ועוד W. מה עשיתי בסידור מחדש? הוצאתי את הוקטור U החוצה. הפעם יש לי U כפול סקלר אלפא ועוד 2 בטא ועוד גמא. כלומר, במקום לזהות כאן את הוקטור שכופל את הסקלר אלפא, אני כותבת מחדש באמצעות הסקלר שכופל את הוקטור U. ועוד הסקלר שכופל את הוקטור V, ועוד הסקלר שכופל את הוקטור W. וכל זה כמובן שווה ל-0. למה עשיתי את זה? כי עכשיו אני יכולה להשתמש בנתון. U, V ו-W הם בלתי תלויים לינארית. לכן, הדרך היחידה לקבל סקלר כפול וקטור, ועוד סקלר כפול וקטור, ועוד סקלר כפול וקטור שווה 0, זה אך ורק אם הסקלרים האלה הם 0. כלומר, עכשיו מהנתון ש-U, V, W הם בלתי תלויים לינארית, אני יודעת לקבל מערכת משוואות. המערכת ההומוגנית הזו. עכשיו אני אוכל לפתור ולראות האם אלפא, בטא, גמא בהכרח 0 או לא בהכרח 0. אם הם בהכרח 0 זה יגיד לי שהוקטורים בלתי תלויים, אם הם לא בהכרח 0, הוקטורים תלויים. בואו נראה מה יוצא. אני רושמת את מטריצת המקדמים. זכרו, כשאני בודקת תלות לפי הגדרה, אני מקפידה לרשום את עמודת האפסים. זה יזכיר לי שמה שחשוב לי, כאן, כמה פתרונות יש למערכת. מדרגים ומקבלים שלמערכת יש פתרון יחיד. יש לי 3 משוואות, 3 נעלמים, דרגה 3, ולכן יש פתרון יחיד. למערכת פתרון יחיד, ולכן הקבוצה S1 בלתי תלויה לינארית. פתרון יחיד פירושו, אלפא בהכרח 0, בטא בהכרח 0, גמא בהכרח 0. ושימו לב, אני יודעת שאלפא ועוד 2 בטא ועוד גמא שווה ל-0. מה זה אומר על אלפא, בטא, גמא? זה בדיוק מה שחיפשנו. מהמערכת, עבור אלפא ועוד 2 בטא ועוד גמא שווה 0, מינוס אלפא ועוד 3 גמא שווה 0 וכו', הצלחתי להסיק לגבי אלפא, בטא, גמא, שזה מה שרציתי. בואו נראה עוד דוגמה ב-S2. הנה הקבוצה, גם הפעם יש לי 3 וקטורים, ולכן גם הפעם אני לוקחת 3 סקלרים, אלפא, בטא, גמא, בשדה R, רושמת את הצירוף הליניארי של 0 באמצעות אלפא, בטא, גמא, ואני רוצה לדעת האם אלפא, בטא, גמא חייבים להיות 0 או לא. שוב נסדר מחדש. מה זה אומר? בואו נבדוק מהו הסקלר של הוקטור U, מהו הסקלר של V ומהו הסקלר של W. כי הם בטל והסקלרים שלהם חייבים להיות 0,
ונראה מה זה יגיד לנו על אלפא, בטא, גמא. אז הנה סידרנו מחדש, נבנה UVW בטל, לכן המקדמים הם 0, כלומר, הנה המערכת החדשה שקיבלנו הפעם. שוב נשים במטריצה ונדרג, וגם הפעם אני מקפידה לשים את עמודת האפסים של המקדמים החופשיים, כדי לזכור שאנחנו עובדים לפי ההגדרה. והנה מה קיבלנו הפעם. שימו לב, התאפסה שורה. האם זה הנימוק? ממש לא. קיבלתי אינסוף פתרונות. אחרי הדירוג יש לי 2 משוואות, 3 נעלמים, ולכן אינסוף פתרונות. אינסוף פתרונות פירושו, אלפא, בטא וגמא הם לא בהכרח 0, ולכן S2 תלויה ליניארית. חייבים להקפיד על הנימוק הנכון. אז למערכת אינסוף פתרונות ולכן S2 תלויה. והנה הקבוצה השלישית, אנחנו עושים שוב פעם את אותו פטנט בדיוק, יש לי 3 וקטורים, 3 סקלרים, רושמת את הצירוף, משווה ל-0, ועכשיו אנחנו רוצים לדעת לאילו ערכים של A מקבלים שהסקלרים בהכרח 0. אני רוצה לדעת לאיזה A הקבוצה בטל, ולכן לאיזה A למערכת יהיה פתרון יחיד. מהי המערכת? אנחנו שוב פעם מסדרים מחדש, מחפשים את הסקלר של U, הסקלר של V וכן הלאה ומשווים ל-0. הנה המערכת החדשה, נבנה את מטריצת המקדמים המורחבת עם עמודת האפסים ונדרג. והנה מה קיבלנו אחרי הדירוג. 3 משוואות, 3 נעלמים עם פרמטר. זוכרים שהיינו פותרים שאלות כאלה? מערכת משוואות עם פרמטר, מתי פתרון יחיד, מתי אין סוף פתרונות, מתי אין פתרון. אז אין פתרון, לא נקבל כאן, זו מערכת הומוגנית, יחיד או אין סוף. מתי יהיה לנו פתרון יחיד? כי אנחנו רוצים בטל, כאשר הדרגה תהיה 3, כלומר, מאחר ויש לי 3 משוואות, כל איבר מוביל צריך להיות שונה מ-0, ולכן S3 בטל, כאשר למערכת פתרון יחיד, כלומר A שונה מ-1 וגם A שונה מ-3. כל מספר שזה לא -1, או 3, ייתן לנו בלתי תלויים ליניארית. נציב 3 או נציב -1, נקבל תלויים ליניארית. זהו, עוברים לתרגיל מספר 2. V הפעם שווה ל-R3X, מרחב הפולינומים הממשיים ממעלה לכל היותר 3. יש לי A פרמטר ממשי, ואנחנו מסמנים. U זה הספן של x בריבוע מינוס A, x בשלישית ועוד x. W שווה לספן של x בריבוע ועוד 1, x בשלישית מינוס AX ועוד 1. ספן של 2 פולינומים, ספן של 2 פולינומים. מה הנתון אומר? הנתון אומר שאנחנו יודעים ש-U חיתוך W שונה מ-0. מרחב החיתוך הוא לא מרחב ה-0. מה רוצים לעשות? למצוא את ערכו של A. מעניין. אז שימו לב, מהנתון נובע שהקבוצה שמכילה את 4 הפולינומים, השניים שפורסים את U והשניים שפורסים את W, הקבוצה הזו תלויה ליניארית. איך אני יודעת שהקבוצה תלויה ליניארית? מעניין. שימו לב, אם אני אקח פולינום fx בחיתוך, נתון לי שהוא שונה מ-0. כלומר, אני יכולה למצוא פולינום fx בחיתוך שהוא לא פולינום ה-0. אבל הפולינום הזה נמצא ב-U, ולכן הוא צירוף ליניארי של הוקטורים הפורסים את U. x בריבוע מינוס a, x בשלישית ועוד x. רגע, אבל הוא גם נמצא ב-W כי הוא בחיתוך, ולכן הוא גם צירוף ליניארי של 2 הפולינומים שפורסים את W. x בריבוע ועוד 1, x בשלישית מינוס ax ועוד 1. כלומר, אני יכולה לקבל את fx בדרכים שונות, פעם כצירוף ליניארי של השניים הראשונים, ופעם כצירוף ליניארי של השניים האחרים. רגע, קיבלתי יותר מפתרון אחד? קיבלתי אינסוף. קיבלתי אינסוף פתרונות? מה זה אומר לי על הקבוצה של הוקטורים שאיתה השתמשתי? שהקבוצה תלויה ליניארית. אם אני יודעת שאני יכולה לקבל וקטור מסוים כצירוף ליניארי בדרכים שונות, זה אומר שהוקטורים שאיתם אני עושה צירוף ליניארי הם תלויים ליניארית.
זה היה אחד המשפטים שאיתם השתמשנו. לכן, כשאני מסתכלת על הארבע האלה, ואני לוקחת פולינום מהחיתוך, הוא גם קומבינציה רק של האלה, וגם קומבינציה רק של אלה. זהו. אני יכולה לקבל אותו בדרכים שונות. ולכן הקבוצה תלויה ליניארית. עכשיו, שאני יודעת שהיא תלויה ליניארית, בואו נבדוק מה זה אומר. אנחנו נרשום את המקדמים בשורות מטריצה ונדרג. x בריבוע, שימו לב שהמעלה הכי גבוהה היא 3, לכן x בריבוע מינוס a, המקדמים יהיו 0, כי אין לי x בשלישית, 0x בשלישית, 1x בריבוע, 0x, כי גם x איננו, ומינוס a, כי המקדם החופשי הוא מינוס a. בואו אני אסביר שוב את הפולינום הבא, וזהו, את האחרים אני מאמינה שאתם תדעו לבד. x בריבוע ועוד 1. לא, אוקיי, x בריבוע ועוד 1, זה השלישי. אין לי את x בשלישית, לכן יש פה 0, x בריבוע מופיע פעם אחת, זה 1, x לא מופיע, לכן זה 0, 1 מופיע פעם אחת, ולכן זה 1. רשמתי אותם בתור שורות מטריצה. כשאני בודקת תלות לפי דירוג מטריצות, מה אני עושה? אני מדרגת, ואני בודקת שמתאפסת שורה. כשבודקים לפי דירוג מטריצות, הוקטורים יהיו תלויים אם ורק אם תתאפס שורה. בלתי תלויים אם ורק אם לא תתאפס שורה. אז מתי כאן תתאפס שורה? נקבל שהשורות תלויות אם ורק אם מתאפסת שורה, כלומר אם ורק אם השורה הזו תתאפס כש-a שווה למינוס 1, ואז נקבל כאן 0, וגם פה נקבל 0, 1, כלומר שורה מתאפסת אם ורק אם a שווה למינוס 1. ולכן אנחנו מצאנו את ערכו של a. בואו נעבור לתרגיל מספר 3. יש לי v מרחב וקטורים מעל שדה f, נתון כי הקבוצה u v היא בלתי תלויה ליניארית ב-v. אבל הקבוצה u v w כן תלויה ליניארית. מה אנחנו רוצים להראות? ש-w הוא צירוף ליניארי של u ו-v. שוב, u v בלתי תלויים, u v w תלויים. רוצים להראות ש-w צירוף ליניארי של u ו-v. גדול למדה אומר, ברור שזה w, אם זה לא u וזה לא v, מה נשאר? w. נכון, אינטואיטיבית זה מאוד ברור שזה w, אבל אנחנו צריכים לכתוב את זה בצורה רשמית, ולכתוב את זה בצורה רשמית צריך לדעת לעשות את זה נכון, ולהסתכל על הדברים הקטנים שלא נתבלבל. ולכן, אפילו שזה פשוט, אנחנו נעשה את זה בשתי דרכים שונות, כדי לחדד לכם איך אנחנו עובדים עם ההגדרות ועם המשפטים. אז בואו נתחיל בדרך הראשונה ונשתמש בהגדרה של תלות ליניארית. נתון ש-u, v ו-w תלויים ליניארית. לכן, לפי ההגדרה זה אומר שקיימים סקלרים אלפא, בטא, גמא, לא כולם 0, כך ש אלפא u ועוד בטא v ועוד גמא w שווה ל-0. אלפא, בטא, גמא, לא כולם 0, והשוויון הזה מתקיים. עכשיו, אני רוצה להראות ש-w הוא צירוף ליניארי של u ו-v. כלומר, אני רוצה מהמשוואה הזו לבודד דווקא את w. בשביל לעשות את זה, אני צריכה לבדוק מי זה המקדם של w. אז בואו לרגע נבדוק אם יכול להיות שגמא שווה ל-0. מה יקרה אם גמא שווה 0? אנחנו נוכל לוותר על המחובר גמא w, כי זה 0w. ולהישאר עם אלפא u ועוד בטא v שווה ל-0. ואלפא ובטא לא שניהם 0. למה? אמרנו שאלפא, בטא, גמא לא כולם 0. גמא הוא 0, אז לא 0 נשאר בין אלפא, בטא. כלומר, אלפא u ועוד בטא v שווה 0, ולא כל הסקלרים הם 0. מה זה אומר? ברור, זה אומר ש-u ו-v תלויים ליניארית לפי ההגדרה, אבל זה סותר את הנתון שהם בלתי תלויים, ולכן אין ברירה. גמא חייב להיות שונה מ-0, ואנחנו יכולים פשוט לבודד את w. לכתוב w שווה למינוס אלפא חלקי גמא u, מינוס בטא חלקי גמא v, והנה קיבלנו את w כצירוף ליניארי של u ו-v. אז שימו לב, אינטואיטיבית מאוד ברור, זה נראה מאוד פשוט, אבל לכתוב את ההוכחה ולדייק לוקח קצת מאמץ. בואו נראה גישה אחרת לפתרון. הנה דרך ב'. הפעם נשתמש במשפט
שקבוצה ללא וקטור האפס היא תלויה לינארית אם ורק אם קיים וקטור שהוא קומבינציה לינארית של, הפעם אני בוחרת, קודמיו. אז אני יודעת ש-U ו בלתי תלויים לינארית, לכן הם שונים מ-0. למה אני עושה את זה? אם אני רוצה להשתמש במשפט, קודם כל תבטיחי לי ש-0 לא בקבוצה, אחרת המשפט לא תקף. אז אני עוברת על הוקטורים ובודקת ש-0 לא נמצא שם. U ו בטל, אז הם שונים מ-0, כי אמרנו שכל קבוצה שיש בה 0 היא תלויה, לא יכול להיות ש-0 בפנים. אם W שווה ל-0, כי הרי על W אני לא יודעת אם הוא 0 או לא, אני רק יודעת ש-U ו-W תלויים לינארית, אבל אני לא יודעת מי זה W, אז ייתכן ש-W שווה ל-0. אוקיי, אם W שווה ל-0, אז W שווה ל-0U ועוד 0V, והנה הוא צירוף לינארי של U ו-V, הראיתי את מה שאני רוצה. ומה קורה אם W לא 0, אז ב-U, V ו-W אין וקטור ה-0. לא U ו-V כבר אמרנו, זה לא W לפי ההנחה שלנו, אין שם 0. רגע, אז אם אין 0, יש וקטור שהוא קומבינציה לינארית של קודמיו. הפעם שווה לי להשתמש במילה קודמיו. רגע, אבל זה לא יכול להיות U ו-V, ל-U אין קודמים, U זה לא יכול להיות V, כי אז הקודם זה U, ו-U ו-V הם בלתי תלויים. אז אם זה לא U וזה לא V, זה חייב להיות W. זהו, סיימנו. אין לי 0 בקבוצה, יש מישהו קומבינציה של קודמיו. זה לא U ו-V, אין ברירה, זה חייב להיות W, ובזה זה מסתיים. והנה אנחנו עוברים לתרגיל מספר 4. יש לי A מטריצה ריבועית. הראו שאם המטריצות A ו-AT הן תלויות לינארית, אז A סימטרית או אנטי סימטרית. יש לי מטריצה A ויש לי את המשוחלפת שלה, ריבועית כמובן. כי הגעתי למסקנה ששתי המטריצות האלה תלויות לינארית. מה זה אומר? ש-A חייבת להיות סימטרית או אנטי סימטרית. בואו נראה למה זה נכון. אני רוצה, אם שניים זוכרים, שאחד הקיצורים לתלות בין שני וקטורים זה פרופורציה. פרופורציה מחייב שהוקטורים שונים מ-0, ולכן שוב אנחנו מבחינים בין 0 ללא 0. אז אם A שווה ל-0, אז A גם סימטרית וגם אנטי סימטרית. הראינו. אמרו לי סימטרית או אנטי סימטרית, קיבלתי גם סימטרית וגם אנטי סימטרית. עכשיו ניגש למקרה ש-A שונה מ-0. אז רגע, A לא 0, גם AT לא 0. יש לי שניים שונים מ-0 שהם תלויים לינארית, זה נתון לי. ולכן הן פרופורציונליות. כלומר, מה זה אומר שהן פרופורציונליות? קיים איזשהו סקלר בטא, שונה מ-0, כך ש-A שווה לבטא AT. זה אומר שהן פרופורציונליות. בואו נשחלף, יש לי פה שוויון, בואו נסתכל על המשוחלפת וגם נציב. הנה, AT, במקום AT, אני מציבה ש-A שווה לבטא AT, אז אני אקבל בטא AT, זה A, שחלוף. לפי חוקי שחלוף, מה אנחנו מקבלים? בטא ATT, T לא משפיע על הסקלר, רק על AT, ואנחנו נקבל בטא A. רגע, אבל הרגע אמרנו ש-A שווה לבטא AT, אז בואו נציב כאן, במקום בטא A, נציב את ה-A שלנו, בטא AT, נקבל בטא כפול, בטא AT. נפתח סוגריים ונקבל בטא בריבוע AT. בואו נסתכל על ההתחלה ועל הסוף של השוויון הארוך הזה, ואנחנו מקבלים ש-AT שווה לבטא בריבוע AT. נעביר אגפים, AT פחות בטא בריבוע AT, כמובן נוציא AT מחוץ לסוגריים, ונקבל 1 מינוס בטא בריבוע AT שווה ל-0. סקלר, 1 מינוס בטא בריבוע, כפול מטריצה AT שווה ל-0. זוכרים מתי זה קורה? או המטריצה 0 או הסקלר 0. אבל אנחנו עכשיו תחת ההנחה ש-A שונה מ-0 ולכן AT שונה מ-0. אז אם AT הוא לא 0, מה נשאר לנו? שהסקלר הוא 0, כלומר 1 מינוס בטא בריבוע שווה ל-0. מה זה אומר? כמובן שבטא שווה לפלוס מינוס 1. A שווה לבטא AT, אבל בטא שווה לפלוס מינוס 1. זה אומר ש-A שווה לפלוס מינוס AT. רגע, A שווה ל-AT, מה זה אומר? ש-A סימטרית.
A שווה למינוס AT, מה זה אומר? ש-A אנטי-סימטרית. והנה זה מה שקיבלנו, שבמקרה הזה או ש-A סימטרית או ש-A אנטי-סימטרית. ובמקרה של 0 היא גם וגם. זהו, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא עם עוד כמה תרגילים שקשורים לתלות לינארית. תודה רבה.